כשבועיים לאחר הקמת המדינה, ובעת ההפוגה השנייה במלחמת העצמאות, מפליגה מצרפת אל חופי הארץ אוניית המעפילים והנשק אלטלנה. על סיפונה כ-930 עולים, נשק, וציוד רפואי רב עבור מדינת ישראל, שסבלה באותה עת ממחסור חמור בתחמושת. על סיפון האונייה ייפגשו בעוד ימים ספורים, לראשונה מזה שנים, מנחם בגין ואברהם סטבסקי, לוחם אצ"ל, פעיל עלייה, וחבר ילדותו של בגין מעיירת הולדתו בריסק. נפרדתי מחבר נעוריי בקיץ 1939. 9 שנים לא ראיתיו. הוא נדד למערב הרחוק. אני הורדתי לצפון הרחוק. אחרי 9 שנים נפגשנו שוב, באילו תנאים. אחרי אילו מאורעות. עמדנו דבוקים, חבוקים, מי יזכור כמה זמן. שנינו שתקנו, הוא בכה. גם מצער, גם משמחה. אחיים חוצץ בין השניים, ובגין, מפקד האצ"ל, נמצא במפקדה בתל אביב. לאחר שהפסקת האש נכנסת לתוקפה, האום מוסר הכנסת נשק לתחומי הארץ. בעת הזו בגין שומע על הפלגתה של הספינה בעת האזנה לשידורי הרדיו. בגין לא משתהה ושולח מברק לפריז. בל תפליג האונייה, חכו להוראות. אך המברק מגיע יום אחד מאוחר מדי. אלטלנה לא ממתינה עוד. מיד אחרי שליחת המברק, האצ"ל מזעיק באישון לילה את נציגי משרד הביטחון ומוסר להם כל פרט ופרט על האונייה שהפליגה זה עתה. במהלך דיונים חשאיים, האצ"ל מסכים לוותר על 80% מהנשק עבור צה"ל, אך מבקש להפקיד 20% בגדי גדודי האצ"ל הלוחמים בירושלים, עליה לא הוכלה הריבונות הישראלית לפי תוכנית החלוקה, ולפיכך לא יבטא חלק רשמי מהמדינה העברית הצעירה. בחסות החשיכה הוגנת הספינה בכפר ויטקין, העולים על סיפונה יורדים במהרה, והלוחמים מתחילים במלאכת פריקת הנשק. אך בשעות דמדומי הבוקר אווירון לבן של האום חג מעל הסיפון. האונייה מתגלה, והממשלה הזמנית מושכת ידה מהסיכון המתקדש. כוחות צה"ל מקטרים את האונייה בחוף בטבעת הולכת ומתהדקת, ומציבים לבגין אולטימטום. אני מצווה להפקיע את כלי הנשק וחומרי המלחמה לרשות מדינת ישראל. ואם לא תסכים למלא אחר הפקודה, אנקוט מיד בכל האמצעים העומדים לרשותי. ניתנה לך בזה ארכה של 10 רגעים למתן תשובה. האולטימטום הקצר מעליב את מפקדי האצ"ל, ובגין מחליט שלא להגיב. לאחר 10 דקות אש פורצת, במכונות ירייה ובמרגמות, קליעים מפלחים את אוויר הים הדומם. בחילופי האש נהרגים 4 אנשי אצ"ל ושני חיילי צה"ל. לאחר הקרב בכפר ויטקין, אלטלנה נסוגה, ולוחמי האצ"ל מחליטים לשוט לכיוון חופי תל אביב, על מנת להיחלץ מהמצור. לאחר היסוסים רבים, אלטלנה הוגנת לבסוף בחוף פרישמן בתל אביב. לוחמי האצ"ל מנסים להמשיך ולפרוק את הנשק, אך כוחות הצבא מרוכזים בחוף ופותחים עליהם באש צולבת. בגין, שעומד על סיפון האונייה, פוקד לנצור את האש. אין דרך אחרת, אלא להעלות דגל לבן. אך גם זה אינו מועיל. הפצועים מורדים אחד אחד, אבל ההפגזה אינה נפסקת. פגזים נוספים נופלים סביב האונייה הבוערת. יריות נורות לתוך המים, בנמלטים, בפצועים. אברשה, תתחזק! מנחם, זה כואב. המילים הראשונות היו האחרונות שאמרתי לאברהם סטבסקי. המילים האחרונות היו האחרונות ששמעתי מפיו. האונייה כבר הייתה אחוזת להבות. הדים של התפוצצויות ראשונות נשמעו מבטנה. עזרתי לבנים הנאמנים להוריד את סטבסקי הימה. הוא היה פצוע קשה. אברהם סטבסקי, אברשה, עוצם את עיניו בפעם האחרונה מול חופי תל אביב. יחד עם סטבסקי נהרגים בתל אביב עוד 12 חיילי אצ"ל וחייל צה"ל, חלקם שורדי שואה. אחרי מותי, אני מקווה שאזכר מעל הכל כמי שמנע מלחמת אחים.